כן, בואו נראה את התרגיל הזה, תרגיל בגרות, שאלון 804, שאלה בסטטיסטיקה, בהסתברות. אומרים לנו שמטילים שתי קוביות, כן, קובייה A וקובייה B. בסעיף א' שואלים, מה ההסתברות שבקובייה A יתקבל 4 או מספר 6, כלומר שבקובייה A אנחנו נקבל 4 או 6, וגם בקובייה B יתקבל מספר 4 או 6. אז בואו ניקח את המשפט הזה ונתרגם אותו בעצם לתרגיל חשבוני. בואו נראה, קודם כל בואו נסתכל על קובייה A. ההסתברות לקבל 4, מה היא? היא שישית, כן? 1 מתוך 6 פאות שיש לה. ההסתברות לקבל 6, גם שישית. קודם כל לקבל 4 זה שישית, לקבל 6 זה שישית. עכשיו, אני מדבר עדיין על קובייה 1, קובייה A. הסיכוי לקבל 4 או 6, כן? שימו לב למלל, או אנחנו הופכים אותו לפלוס. אז לקבל 4 זה שישית, פלוס, לקבל 6 זה גם שישית, אז יש לנו שישית, ועוד שישית, זה שתי שישיות שבסך הכל שליש. אוקיי? ראיתם איך תרגמתי את זה? קודם כל הסתברות של 4, הסתברות של 6, מה מקשר ביניהם זה או 4 או 6 בקובייה A. את אותו דבר הם רוצים גם בקובייה B, כן? בקובייה B גם אומרים מה ההסתברות שיצא 4 או 6. אז גם בקובייה B יהיה, רגע, קפץ, גם בקובייה B יהיה שליש. לקבל 4 או 6 זה שליש. עכשיו נחזור עכשיו לשאלה הכוללת. אומרים מה הסיכוי לקבל גם ב-A וגם ב-B, כן? לקבל את התוצאות האלה שניתחנו עוד עכשיו, לקבל גם ב-A וגם ב-B. מה זה וגם? וגם זה כפל. אז הנה, גם ב-A זה שליש, וגם ב-B. שליש כפול שליש. הסיכוי לקבל ב-A וגם הסיכוי לקבל ב-B יהיה ביניהם כפל בגלל המילה וגם, ולכן זו תשיעי. כן, בסעיף ב', מה רצו בשאלה הזו? סעיף ב', מה ההסתברות שלפחות באחת הקוביות יתקבל 4 או 6? כן? לפחות באחת מהן. כלומר, בואו נראה, הם לא רוצים בשתיהם, הם אומרים לפחות. לפחות באחד מהם, זה אומר או ב-A או ב-B או בשניהם יחד, כן? אלה האפשרויות שיש לנו. או שיתקבל ב-A 4 או 6, או ב-B, או בשניהם יחד. זה הכוונה לפחות. לפחות באחד מהם, או A, או B, או שניהם. אז קודם כל, צריך להסתכל. אנחנו נבחן אפשרות אחד, שיהיה לנו ב-A, אבל ב-B לא. הסיכוי לקבל 4 או 6 בקוביה A, אבל לא ב-B, כן? כי אני בודק עכשיו את האפשרות רק בקובייה אחת. זה, כן? סימנתי את זה ב-P1. זה שליש, כלומר, יתקבל ב-A, זה בדקנו בסעיף א', אבל ב-B לא יתקבל. לא תתקבל התוצאה. עכשיו, למה זה שני שליש? כן? סיכוי לקבל ב-B זה שליש, הסיכוי לקבל את התוצאה המבוקשת ב-B, בדקנו את זה, זה יצא לנו שליש. לכן הסיכוי לא לקבל, הסיכוי שזה לא יקרה, משלים לאחד. אז השלמה משליש לאחד זה שני שליש. הסיכוי לקבל את התוצאה בקובייה זה שליש, הסיכוי לא לקבל זה שני שליש. אז במקרה הראשון אני רוצה רק ב-A. רק ב-A, ואני מבטא שב-B לא יהיה, כפול שני שליש. כלומר, A שיתקבל, וגם שב-B לא יתקבל. זה בסך הכל שתי תשיעיות. אותו דבר ב-B, כן? רק הפעם זה על קובייה B. אני רוצה שב-B יתקבל, אבל ב-A לא יתקבל. אז הנה, ב-B יתקבל, זה שליש, אבל בשני שליש לא נקבל, ב-A לא נקבל את התוצאה, ולכן שני שליש.
אז קיבלנו פי 2, ההסתברות לקבל ב-B זה שתי תשיעיות, אותו דבר כמו לקבל רק ב-A. זו ההסתברות לקבל רק ב-B, וקודם הראינו הסתברות לקבל ל-B. עכשיו אנחנו נבדוק את האפשרות השלישית, כמו שאמרנו, לקבל בשניהן. אז הסיכוי לקבל בשניהם, בדקנו את זה בסעיף א', ומה קיבלנו? תשיעית. כן? קיבלנו תשיעית. אז לכן הסיכוי לקבל ב-A או ב-B או בשניהם. ההסתברות היא בעצם מחבר את כל ההסתברויות שעשינו עד עכשיו. פי 1 ועוד פי 2 ועוד פי 3. כלומר, שתי תשיעיות זה לקבל ב-A ולא לקבל ב-B. או לקבל ב-B ולא לקבל ב-A, או לקבל בשניהם. היות והשתמשנו או, יהיה פה פלוס. ואם תחברו את כל זה, תקבלו 5 תשיעיות. נראה את סעיף ג', אומרים שאת הקוביות האלה, את שתיהן, זורקים 6 פעמים. מה ההסתברות שבדיוק בשלוש הטלות יתקבלו מספר 4 או 6 לפחות באחת הקוביות? זה נראה מסובך כאילו שקוראים את זה, אבל בוא נראה רגע. מה הסיכוי לקבל מספר 4 או 6 לפחות באחת הקוביות? את המשפט הזה אנחנו מכירים מסעיף ב'. לקבל לפחות באחת הקוביות 4 או 6. את ההסתברות הזו בדקנו בסעיף ב', ומצאנו שההסתברות לקבל בלפחות 1 באחת הקוביות לקבל את התוצאה הזו, 4 או 6, הסיכוי הוא 5 תשיעיות. את זה מצאנו בסעיף ב'. אוקיי? עכשיו נקרא לדבר הזה הצלחה. כלומר, לקבל 4 או 6 בלפחות מאחת הקוביות, נקרא לזה הצלחה. והסיכוי להצלחה כזו זה, כמו שחישבנו בסעיף ב', זה 5 תשיעיות. הסיכוי להצלחה הוא 5 תשיעיות. עכשיו נחזור לרשע, לתחילת ההגדרה. מה ההסתברות שבדיוק בשלוש הטלות? כלומר, מה הם רוצים מאיתנו? הם רוצים שבדיוק יהיה לנו שלוש הצלחות. שלוש הצלחות, כן? קראנו לתוצאה לקבל 4 או 6 בלפחות מאחד הקוביות, קראנו לזה הצלחה. הם רוצים שלוש הצלחות. מתוך כמה? מתוך 6 ניסיונות. אז יש לי 6 ניסיונות, ואני רוצה שלוש הצלחות, והסתברות להצלחה היא 5 חלקי 9. פשוט תרשמו לכם. יש לי 6 ניסיונות, 3 הצלחות הם רוצים, כאשר הסתברות להצלחה זה 5 חלקי 9. עכשיו, אנחנו נשתמש בנוסחה הזו. כדי לקבל הצלחה, כן? אנחנו צריכים לספור את מספר המקרים שתהיה לנו הצלחה, כי יש מלא קומבינציות. זה יכול להיות שבזריקה ראשונה כן, בשנייה כן, בשלישית כן, רביעית, חמישית, שישית לא. או ראשונה כן, שנייה לא, שלישית כן, רביעית כן, חמישית ושישית לא. וחוזר חלילה, יש מספר אפשרויות. לשם כך, יש לנו את הנוסחה הזו. יש לנו נוסחה ש... מחשבת לנו את מספר הניסיונות שתהיה הצלחה, ובשאר הטלות תהיה כישלון, כי אנחנו רוצים בדיוק, כן? אז יש את הנוסחה הזו. הנוסחה הזו אומרת, כן, N מעל K, תכף נראה מה זה הנוסחה, מה זה הסוגריים האלה, כפול P זה הצלחות, כן, בחזקת K, מספר ההצלחות, כפול n מינוס p, n מינוס p זה בעצם ההסתברות לכישלון, בחזקת n מספר הניסיונות פחות k מספר ההצלחות. זו הנוסחה, והיא נמצאת בדף הנוסחאות, כן? זה מונה, כאשר יש לנו, אנחנו רוצים מספר הצלחות מתוך כך וכך ניסיונות, כאשר יש לנו הסתברות להצלחה, אז יש לנו את כל הנתונים להציב במשוואה הזו. בואו נראה, יש לנו n, n זה מספר הניסיונות, במקרה שלנו זה 6, אנחנו רוצים k הצלחות, אז יש לנו n מעל k, k הצלחות זה 3, p זה ההסתברות להצלחה זה 5 תשיעיות, וההסתברות לכישלון זה 1 מינוס p זה 4 תשיעיות, 1 מינוס 5 תשיעיות זה 4 תשיעיות, בחזקת n מינוס k 6 מינוס k. מה זה עושה? זה פה עושה את החזקה של מספר ההסתברות לכישלונות.
כן? N ניסיונות פחות K הצלחות, זה נותן את מספר הכישלונות. את זה איך מחשבים? גם מופיע בדף הנוסחאות, זה בעצם, בואו אני ארשום את זה, אני ארשום את זה פה, זה בעצם N חלקי K, רגע, אני לא ארשום את זה פה, שנייה רגע, N חלקי K, זה בעצם N עצרת, זה משהו כמו, זה בדיוק N עצרת, חלקי K עצרת, כפול N מינוס K עצרת. זה מופיע בדף הנוסחאות, זה. כן? מופיע בדף הנוסחאות. פשוט רושמים N 6 עצרת, חלקי, פה K רושמים 3 עצרת, N מינוס K זה 6 פחות K, זה 6 פחות 3 זה 3, 3 עצרת. אז בסך הכל אצלנו 6 עצרת, חלקי K עצרת, 3 עצרת כפול 3 עצרת. זה התוצאה של זה. מכפילים את זה, פה נציב את ההסתברות להצלחה, פה נציב 3, פה נציב 4 חלקי 9, ופה נציב 3. בואו נראה את זה. רגע, נחזור לעכבר. כן. הנה, אז יש לנו 3, אנחנו רוצים 3 הצלחות, מתוך 6 ניסיונות. ההסתברות להצלחה, 5 תשעיות, בחזקת מספר ההצלחות, בחזקת 3, כפול 1 מינוס P, P זה ההצלחות, זה בסך הכל יוצא 4 תשעיות, בחזקת 6 פחות 3, מספר הניסיונות חלקי 3. אז כמו שהראיתי לכם, אתם יכולים לחשב את זה בעזרת הנוסחה שמופיעה בדף הנוסחאות, כלומר N עצרת, 6 עצרת, חלקי 3 עצרת, כפול סוגריים 6 פחות 3 עצרת, או שתלכו למחשבון. יש את האפליקציה הזו במחשבון, רושמים מספר הצלחות, לוחצים על הכפתור NCR, ורושמים את מספר, סליחה, רושמים מספר הניסיונות, לוחצים NCR, לוחצים מספר הצלחות, והוא ייתן לכם את התוצאה, התוצאה היא 20. נראה לכם זה במחשבון. אתם רואים את המחשבון פה? הנה, זה הכפתור. בדרך כלל הוא מעל השורש במחשבים של ה-FX, הוא נמצא מעל השורש, פשוט עושים, אולי נגדיל טיפה, לא להגזים, לוחצים מספר הניסיונות הצלחות, זה אז בעצם תשיעות בשלישית כפול 4 תשיעות בשלישית שווה 0.301. עכשיו אני שוטטתי בכמה מקומות וראיתי שלא חלק לא כתבו את התוצאה הזו. התוצאה הזו היא בדוקה עם מורים מאוד בכירים בישראל, אין בעיה. זה הכל, זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, יש באתר, עוד מעט אני מגיע לקרוב ל-10,500 פתרונות. אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולצפות בכל הפתרונות. זה הכל, תודה ולהתראות.